מה שאתם רואים עכשיו זו המציאות העתידית שאנחנו רוצים לייצר באמצעות דרמה קומפר. הרופא שיסתכל על המטופל שלו בעזרת הגוגל גלאס יוכל לראות את נקודות החן, להעביר אותה מיידית באמצעות ה-4G עד למחשב שלו במרפאה, עד לבית החולים, ובעצם לעקוב אחר נקודות החן ולהציל חיים של מטופל בעזרת הטכנולוגיה המתקדמת ביותר בעולם. זה אולי אחד הסטארט-אפים היחידים שפגשנו שגם מבינים את המודלים העסקיים שנכון לעבוד בהם. לפני מספר שנים אבא שלי חטף מלנומה, וכשהוא הלך בעצם להיבדק וגילו שיש לו מלנומה ואמרו לו שמהיום הוא חייב להיבדק במעקב וגילים שכל העבודה נעשית ידנית, אז שהצלחנו להגיע בפרויקט של דרמה קומפר ליכולות כאלה מדהימות ולהבין שבעצם מהמחלה של אבא אי אפשר להציל עשרות מיליוני אנשים, זאת אין תחושה אדירה של הצלחה, של נגיעה בחזון, של עזרה אמיתית. לא עוד מערכת מגניבה, לא עוד מערכת מדליקה, מערכת מצילת חיים אמיתית.